באתם, אנחנו הפטריוטים, איך התגעגענו אליכם, איך התגעגענו אליכם, וטוב שאנחנו תופסים אתכם, טוב שנשארתם איזה ערב פנוי בבית, ואנחנו כאן, והכל בסדר, אנחנו הפטריוטים מ9-10, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, עידית סילמן! נעים מאוד, ערב טוב. סליחה, חברת הכנסת לשעבר, עידית סילמן. עידית סילמן, בשבילך, זה בסדר. מה העניינים? בשבילך זה בסדר. בסדר גמור, האמת ש... ליבי מרגיש טוב עם ההקלות ודואג מצד שני, אבל בסדר. זאת אומרת, גם וגם כזה. גם וגם, כן. אוקיי, כאילו סוג של שמעון פרס כזה. לא, ממש לא. האמת היא שאני מאוד שמחה. אני שמחה בעיקר בשביל אותם עצמאים שקצת יחזרו באמת וצריכים לחזור לעצמם. כן. אבל מנגד, אתה יודע, יש תחושה של שחרור, וכשמדברים על יציאה קלה, יש את אלה שלוקחים את זה כמה צעדים קדימה, והחשש הוא גדול. כי באמת, גם מדינת ישראל, אני לא חושבת שערוכה לגל שני גדול, ואנחנו עוד באמצע, בתחילתו, אמצע של הגל הראשון. מילים כדורבנות, אנחנו כמובן נרחיב בכל הנושאים האלה בהמשך. ודאי. תוכנית, ארי גל הרבותיי! אהלן, אהלן. מה קורה? ברוך השם, לא יודע משום מה, אבל עידית זוהרת אני רואה, וגם איכשהו יש איזושהי תחושה שהיו הרבה רכבים בכביש. כלי רכב, כן. כלי רכב, כן. נכון. כלי רכב, זה כן, יפה. כן, כלי רכב. ואני רק לא הרגשתי מה חזר לשגרה, כי הכל היה סגור, ואפילו הספר עוד לא חזר לעבוד, נכון. אז... אז בסדר, אבל אני נהנה, יש תחושה טובה באוויר. יפה, טוב. תודה, ארי, אנחנו כמובן נרחיב בכל הנושאים האלה בהמשך הערב, נדון בהכל, תודה, איך אומרים את יוני? תודה לך, ארי. ועכשיו אנחנו אומרים שלום למצפה רמון, דינה דיינה וכונה דינוש בפינת השמאלני עמוקה ועמוקה. הלאה! יש לכם פה קהל ביתי אוהד. באמת? מאיפה כן, את? כן, כולם חכים ארוחת ערב פה ליד. איפה אז... את? בסלון? בחדר של ציפורה? איפה את הערב? לא, זה, אני לא בחדר של ציפורה, אני בסלון. כל מסדר. ציפורה, את רוצה להגיד שלום לינון? נו, אתה גם תביא אותה, אני אראה אותה. מה קרה? אני אשאלה להגיד לכם שלום. הנה ציפורה. וואו. ארוחת ערב פה לאימא. את אחראית לדבר הזה, דינה? כל הכבוד. כן, אני מושלמת. יפה מאוד. אין דברים. טוב, איזושהי הצהרה שלך בפתיחת התוכנית הזאת, איזשהו סטייטמנט לאומה, משהו שאת רוצה להגיד לפני שתתחרתי עליו? שתהיה כבר ממשלת אחדות, ינון, אני לא מבינה את העיכוב. אוקיי, נטפל גם בנושא הזה, רבותיי. טוב, בואו נתחיל. תקשיבו, חוזרים לשגרה, יש הנחיות חדשות. אני ראיתי, שמעתי ברדיו, ראיתי בטלוויזיה, כולם מתלוננים. אני אגיד לכם מה. כשהתחילו הקלות, אמרו, תעשו סגר. עשו סגר, אמרו, למה תעשו סגר, תפתחו הקלות. עשו הקלות, עכשיו אומרים, לא מבינים את הקלות, זה לא מספיק ברור, 100 מטר, 5 מטר. לא הבנתי מה רוצים ממני. עידית, תעזרי לי. מה קורה? בוא נלך על הפן הבריאותי. כן. אנשים עד עכשיו הסתגרו בבתים, דואגים לבריאות שלהם. הרי המציאות לא השתנתה. חיסון אין, תרופה אין עדיין. שום דבר במסגרת באמת האופציות הבריאותיות. אבל יצאנו מהשוק. אבל כן, יש את האווירה של אחרי החגים. והמספרים, ברוך השם, נכון. סבירים. יש את האווירה של אחרי החגים. ההדבקה, ככל הנראה ההמונית, מצליחים, כמו שאמרו, לשטח את אותה עקומה. ובאמת לאור זה יש הנחיות שהן קצת יותר מקלות, אבל צריך לזכור שהאוכלוסיות שאנחנו באמת דואגים להן בתוך ההקלות האלה זה על אוכלוסיות בסיכון, גם המבוגרים, וכל אלה שנקראים במרכאות מחלות רקע. כשאנחנו שואלים מה הם בעצם אותם מחלות רקע, אז כן, מסתבר שאנשים עם מחלות רקע... אני ימני, זה נחשב מחלת רקע? זה מחלה בסיסית, אבל מי שיש לו מחלות רקע ושילוב של מחלות רקע, גם אם הוא בן אדם צעיר, אז זה מעלה את הסיכון שלו פי כמה וכמה. ולכן, אני כן אומרת, משרד הבריאות היום צריך לשחרר לציבור את המידע, ולהגיד מי הן אותן אוכלוסיות שהן נמצאות בסיכון. אבל אני שואל אותך שאלה פשוטה, עידית, את עושה לי פה הרצאה על המצב, אני לא ביקשתי הרצאה על המצב. לא, אני אומרת... בנט, שאת כל היום מפארת ומעלילה ומשבחת, מי שמגיע... הוא טוען שפה הכל הוא איזה אנדרלמוסיה. אז אני שואל אותך, האם את חושבת שהמהלכים האלה נכונים? אז בוא נתחיל ככה. אני חושבת שהבדיקות היו צריכות ללכת לצהל וממזמן ולנהל אותם במקום אחד שיודע לנהל מערך לוגיסטי. בוא נגיד את האמת שגם איחוד הצלה וגם מד"א לא צריכים להתנהל עם בדיקות, הם צריכים לעזור לאוכלוסייה שצריכה סיוע בריאותי. את מבינה מה ההנחיות, את שלמה עם המצב, את חושבת שזה נכון. יש מנהיג לאומה, יש מנהיג שמורה את הדרך, יש רואה לעדר. אנחנו בידיים בטוחות. אני חושבת שבכל דבר אנחנו צריכים להסתכל על המצב הנוכחי ולהסתכל גם צעד אחד קדימה ולבחון כל דבר. אנחנו במלחמה.
תודה רבה. מלחמה זה תוך כדי תנועה. תודה רבה, ארי. אני יהודי פשוט. אני יחסית ממעט בהאזנה וצפייה בתקשורת, למעט תוכניות מסוימות, גם התוכנית שלך. סליחה, זה המחמאה המאולצת המתבקשת לזה. אבל לא, באמת, באמת. לא, זה לא, הייתי צריך לצאת מזה. כן. לי דווקא הכל ברור. כאילו, כן, פלוס מינוס, אתה יודע. כאילו, יש פעמים, יש מקומות שכאילו, יש תחושה קצת שכאילו, נגיד באוצר או במקומות אחרים צריכים להתייחס יותר לתחומים מסוימים. לעצמאים, לדוגמה, לראות אותם גם סביב שולחן המסע ומתן של הצוות יציאה אסטרטגי. יש עוד כל מיני מקומות כאלה, גם במערכת הבריאות, יש מקומות שצריך לזה. בסך הכל, אני מבין לגמרי את ההוראות. אני גם, כמו כל אדם נורמלי, אני גם קצת מפעיל סום שכל בעניין, ואתה יודע, ואז אם אומרים שעשרה אנשים... אתה לא מצטרף לבכי והנאי. אין למה להצטרף. מה יש למה להצטרף? לא, ראיתי היום שיש עם עודד בן עמי, פותחים. האזרחים לא מבינים. כל אחת יושבת שם באולפן, ההוראות לא ברורות. אז זה מבולבלים, אז זה... מה זה? מה זה הדבר הזה? אבל זה מה שהם עושים כל הזמן. מה חדש? צריך להגיד את האמת. מה חדש? אתמול יצאו עם הנחיות... אבל בוא ניתן לדינה להגיד את האמת. יאללה, דינה. רגע, אז אני... טוב, נו. אז אני אגיד את האמת. אני אגיד את האמת שאזרחי ישראל מדהימים, כי באמת הם שיחקו אותה בחודש וחצי האחרונים, ברמה שחבל על הזמן, היו ממושמעים מאוד. נתנו את הזמן למערכת באמת להתאפס ולהתנהל, אבל עכשיו הגיע הזמן כשאנחנו עומדים באמת בנתונים שאין כמותם, אין כמותם במערב, הגיע הזמן לשחרר, הגיע הזמן לשחרר. כן, אבל בכל זאת, מה, אני מבין, אני איתך לגמרי. אני רק אומר, מה זה לשחרר? יש פה מגפה עדיין. לשחרר, אני איתך, שנייה. וזה מאוד פרקטי. גני הילדים ובתי הספר היסודיים צריכים לחזור במתכונת נורמלית, שאפשר באמת לנהל אותה. אין מה לעשות, ההורים כבר על סף קריסה, הם במצב... חייבים לעשות פה איזשהו משהו, והדבר הזה... מה, נקטע לנו זה? כן, עידית. לא שומעים אותה? לא, נעלם. ציפורה לחצה לה שם על השטק. אני חושבת שאת הדברים פשוט צריכים לעשות באמת עם הרבה שכל ישר, והאוכלוסייה צריכה להמשיך להתנהל כמו שהיא התנהלה. אני חושבת שמה שדיברת עליו, על הטענות של האנשים היום, זה פשוט בגלל מה שראינו אתמול באותה מסיבת עיתונאים, כשיצאו עם איזושהי הצהרה מסוימת, אחר כך השרים אמרו שהם עוד לא שמעו אותה ועוד לא אישרו אותה, ועשו ישיבה... יש קצת בלילה, לא, התחושה היא שנתניהו לא סופר את השרים. אז הייתה תחושה... נתניהו, תשמעי, עם כל הכבוד, הוא לא סופר את השרים שלו, הוא מודיע הנחיות עם מנכ"לי המשרדים, ואחרי זה עושה איזה ישיבה בערב. משה דיין היה עושה את הישיבות האלה, ובסוף הישיבה הוא היה מוציא פתק ואומר, טוב, הגענו להסכמה שכך וכך. זה מה שקרה. סליחה, אבל דינה לא השלימה את דבריה. כן, דינה. זה מה שקורה לשרים אצל נתניהו, ככה עוברים... כן, דינה. אני אומרת, ינון, שכאילו צריך שיהיה פה תכלית לכל הסיטואציה הזאת. והתכלית היא צריכה עכשיו לקרות, היא לא תקרה עכשיו עוד שנתיים. היא צריכה לקרות, והתכלית זה להתחיל לשחרר את המשק. אוקיי, טוב, זה מה שעושים. זה מה שעושים. זה לא מה שקרה אתמול, ינון. לא, סליחה, זה לא מה שקרה אתמול. מה לא? אתמול היה ברדק, ואני חושבת גם שהלחץ של משרד הבריאות קצת הכריע יותר מדי. תשמע, אני רציתי להגיד מקודם משהו, ואתה הדומיננטי פה, ועברת לדינה, זה מה שקורה בממשלת נתניהו. מה לעשות? הוא המוביל, הוא המנהיג, והשרים שלו גם לא כאלה... לא, אבל מה, הפקידים פה קובעים את העסק? אז אם אנחנו בשלטון הפקידים. למה השרים לא באים ואומרים את האמירה שלהם? כחלון אנחנו מבינים למה, ליצמן לא יודע מהסיבות שלו, אגב, היועץ שלו, בבצ'יק, מאוד מאוד דומיננטי בכל הזה, גם ראינו את ההתנצלות שלו. גם השרים לא יכולים כל היום לבכות. מנהיגות לוקחים, לא כל היום מקבלים, זה איזה בכי נאי כזה על נתניהו שבכלל הוא לא מגדל. ממשיכים, ממשיכים, סליחה, ממשיכים. יש לי משפחה, יש לי ילדים בבית, אני לא יודע מה לעשות. היום בבוקר באתי, אמרתי, אני אבטח את החלון. באו שוטרים, אמרו לי, אם אתה לא מתחם את זה ואתה לא ממשלוחן, אתה לא שולח. אי אפשר, אנחנו נבוא לסגור לך את העסק. אין לי איך לחיות. טוב, זה פלאפל קרמי מאשדוד, שריגש היום כל מי שראה את זה ברשת. בן אדם שיש לו דוכן פלאפל. הוא אומר, כל החיים אני בידיים שלי, פרנסתי את המשפחה שלי, יש לי משפחה, יש לי אישה, יש לי ילדים, אני מפרנס אותם, פתאום לא נותנים לי להתפרנס. האמת שזה קרת הלב. זה קרת הלב. ואם יש משהו שאני מתגעגע אליו, בלי קשר, זה פלאפל.
תראה, זה צריך להגיד את האמת. כשרואים את הדברים, וזה הופך להיות מכותרות בעיתון, למציאות מול העיניים, אז גם באמת נוגה, אני חושבת, נוגה נאמן. נוגה נאמן, כן. פילה שם דמעות. אין ספק, זה שובר את הלב. צריך לדאוג שעם ההתמודדות במשבר הקורונה, שאותם עסקים עצמאיים שמחזיקים לנו את המשק מדי יום לא יקרסו. צריך לראות איך עוזרים להם כמה שיותר. זיו שילון, אגב, ריגש, והוא הזמין כבר 150 מנות פלאפל מאותו פלאפל קרמי למחר. אבל כן. זה בדיוק הבעיה. והאמת היא שכחול לבן... זה הפתרון. חברים, בואו נפרגן לעצמאים שלנו. כחול לבן, בואו נצרוך מוצרי, אותם. לא המפלגה. כן, מוצרי כחול לבן. כן, דינוש, בואו כן. נפרגן לעסקים שלנו, וגם בואו נלחם עבור אותם עצמאים גם בחקיקה. כן, דינה. הבעיה היא כאילו בדיוק מה שעידית אומרת, שיהיה פה עכשיו איזשהו פרגון כזה, ויגידו איזה משהו כזה, ייתנו לו, הבן אדם מייצג שכבה מאוד גדולה של אנשים שנמצאים כרגע כבר חודש וחצי, באפס הכנסות. אתם מבינים מה אני אומרת? אפס הכנסות, חברים. ינון. אפס הכנסות, הם עדיין משלמים. אני איתך לגמרי. לא, עידית, זה לא צחוק עכשיו, זה לא 150 מנות פלאפל. אני אומרת את האמת. אפס הכנסות. לא, אבל הסיפור של קרמי... לא, אבל דינה, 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 דינו, שנייה, תקשיבי שנייה. אני אומרת לכם, הדבר הזה גם מתפוצץ. הסיפור של קרמי, הוא מילא, עכשיו זיו שילון הזמין 150, והוא התפרסם, וכולם עכשיו מראיינים אותו, וכולם יזמינו פלאפל, פלאפל קרמי מאשדוד. הבעיה, כל האלפי קרמי האלה, שאף אחד לא שומע עליהם. תראו, זה צריך לעבור בחקיקה, אין ספק. כמה שיותר מהר לטובת אותם עסקים. טוב, אני לא יודע, כאילו, הוא נכנס לאחת הקלאסיקות של הקורונה, הסיפור של רגש, ממול יש כתבת טלוויזיה שגם דומעת כתוצאה מהרגשות שלו, אחלה סיפור לתוך הדבר הזה. מהסין כשהיה פה, אני לא הבנתי מה הטענה, כי הם ביקשו ממנו בסך הכל... הטענה שהוא בקריסה, זאת הטענה, הטענה שהוא לא יכול למכור. אז רגע, לא, הטענה שהוא אמר, הם ביקשו לתחם... לא מגיע לו ביטוח לאומי, הוא משגיע לו דמי אבטלה. זה הדברים שצריך להילחם עליהם, עבור העצמאים. סיפור העצמאים שלא מקבל את הקשב הנכון לו, והוא מקבל את הקשב רק שיש איזשהו סיפור הגשתני כזה. חברים, תסתכלו על הנתונים, זה בדיוק הסיפור. ואיפה המגזר הציבורי, וזה תמונת המראה. אני לא שמעתי עדיין דיון אחד על המגזר הציבורי שמוכן להפחית ממסחר או מעלות שכר. אוקיי, אגב, יאיר לפיד היה היום בהפגנה של העצמאים. ולא חברי כנסת. הוא צייץ, באתי לתמוך הבוקר בהפגנת ארגוני העצמאים מול הכנסת. הם לא שמרו על 2 מטר מרחק, אבל בשביל העצמאים אני מוכן לקחת סיכון. הם כועסים, הם צועקים, הם צודקים. הממשלה הזו הרסה את מפעל חיים בלי לעצור לחשוב מה זה עושה לכלכלה ומה זה עושה להם ולמשפחות שלהם. חייבים לעזור להם ומהר. מוזר שפעם שילמנו על זה 15 שקלים כשקראנו את העיתון, כשקנינו את העיתון ביום שישי וקראנו את הדברים האלה. זה מביך, נו, הוא לא אומר כלום. ולמעט העובדה הזאת שיש גם חברי כנסת פופוליסטים שעכשיו הוא לא כתב את זה, אבל שהוא מוכן לוותר על 10%, 20%. נבחרי העם הם לא רלוונטיים. אבל תקשיב, הם הולכים, גם נפתלי בנט וגם מתן כהנא וגם עוזי דיין, הם אמרו... ואגב, שנייה, ולהם יש פריבילגיה, גם לעוזי וגם למתן, כי יש להם פנסיה תקציבית בנוסף למשכורת שלהם מהכנסת, שזה הזיה, לא משנה, לא ייכנס לזה עכשיו. אז הם הסכימו להוריד 20% מתוך מחשבה שצריך כן לחשוב על פגיעה בפנסיה התקציבית ובמגזר הציבורי. גם פנסיה תקציבית, גם מגזר ציבורי. אנחנו אפילו לא מדברים על זה, וזה מה שעזוי בכל הסיפור הזה. אין דיבור, זה כאילו מובן מאליו שהם לא משלמים מחיר. זה שם צריך להיות מרכז הפוקוס כל הזמן. אוקיי, אבל ארי, אפשר להשחיל מילה, ינון, עם כל הליברטיאניות הזאת שלכם? אני חושבת שאתם מפספסים פה את הנקודה המרכזית, והיא שממשלת ישראל תיאלץ איכשהו להכניס את היד לכיס. אני יודעת שזה מאוד קשה, כי ביבי מאוד שונא את זה. מה היא אומרת? אבל אנחנו פעם לא... רגע, ארי, שנייה, אני מבינה את מה שאתה אומר, אבל כמו שבארצות הברית, שהיא שיא הקפיטליזם, הכניסו את היד לכיס, ככה גם כאן, אין ברירה. פשוט אין ברירה. דינה, תראי, אז בואו נגיד את האמת. יש ח"כים ויש שר שהראו דוגמה אישית, והראו איך הם מכניסים את היד לכיס ואיך הם לוקחים. גם באירלנד ראש הממשלה הוא רופא והוא הלך לטפל בקורונה. צריך לומר, נו, עזוב את זה, המגזר הציבורי, צריך להירתם, וגם הפנסיות התקציביות. כן, בצלאל סמוטריץ' שלח מכתב לכחלון, והוא דיבר על הנושא של הביגוד והדמי הבראה, שכל המגזר הציבורי יכול לצרוך. תודה רבה לך על הדברים הנוקבים, אנחנו ממשיכים. זה כלום, הם צריכים הרבה יותר.
אמש באישון לילה אישרו שרי הממשלה תפילות במניין במרחב פתוח של עד 19 איש. אלא שהפעם דווקא הציבור הדתי והחרדי לא ממהרים לקפוץ על המציאה. גדול הפוסקים בציבור החרדי הרב אדלשטיין קרא היום לתלמידיו להחמיר ולהמשיך להתפלל ביחיד או במניין מרפסות. ואילו הרב הראשי לישראל הרב לאו כתב שמי שעובר על התקנות הרי זו מצווה הבאה בעבירה. טוב, בסוף מה קורה? החרדים מקפידים יותר מהחילונים. אני אראה, תסתכלו מה קורה בתל אביב בימים האחרונים, עוד לפני ששחררו את ההקלות, היו, רץ בוואטסאפים איזה סרטון מדרום תל אביב, כולם מסתובבים ברחובות, חנויות, על הבא בעלה, תענוג, פנטזיות וזה, ובבני ברק, אף אחד שומם, הרחובות שקטים, עושים עניינים במקרה הטוב של 10 אנשים ברחוב, עם איזה ספר תורה על איזה מכונית או משהו כזה. אז החרדים חשפו פה מכה, אבל הם התאפסו, והחרדים והחילונים עכשיו אתם חוגגים. עליהם את מילש. אינון. עכשיו הם הנאורים. רגע, דינה. והם הנאורים, אבל לא, זה סתם התחשבנו. תראה, אני ביום הראשון שדיברו פה על החרדים, כשזה התחיל, אני ניסיתי להגיד פה, ישבנו רק הפוך, וניסיתי להגיד שכאילו הרבה אנשים שרע להם, לא, כאילו, אתה יודע, אתה מכיר את זה שכאילו לפעמים פתאום צריך לבכות או משהו כזה, אז כאילו הם שופכים את מרירתם על החרדים. וכאילו זה קצת עניין של, אתה יודע, דילי של יום יומיים, שזה מה שקורה, שזה מה שזה. ואני מסכים איתך, אנחנו רואים פה ציבור שעבר תהליך. אגב, מאוד מאוד נפגע מהתקשורת, יש איזה, כאילו, זה, הציבור החרדי, כשהוא פותח תקשורת... אבל הוא התרומם, מה שהוא עשה לרינה מצליח ומה שהוא עשה לבן כספית לא קרה בעבר, שהתרוממו פה החרדים ופתאום החזירו מלחמה, זה דבר שלא ראינו בעבר. תראה, בוא נגיד את האמת, זה מה שאמרתי באותו דיון שדיברת עליו, ארי, שאני דיברתי על זה שלא היה שיווק נכון ומסרים שעברו נכון לאותן קהילות. וואנס זה עבר, הם הקפידו ורואים שהם מקפידים. יותר קשה לי, האמת, עם אנשים כמו יאיר לפיד, שהולכים להפגנה, ועם זה שהם הולכים להפגנה, הם גם אומרים שהם לא מקפידים על ההנחיות של 2 מטר. אז דוגמה אישית... להם מותר. קודם כל מצד הפוליטיקאים. כן, דינה. אני חושבת שהציבור החרדי עבר טראומה, לא פחות מזה. מסכים איתך. ואתה רואה את זה, זה פשוט אתה רואה את הלחץ ו... בסופו של דבר זה גם הציבור שמשלם את המחיר, דרך אגב, גם בגלל מה שקורה בניו יורק. אנשים נמצאים בחשש גדול ובפחד גדול, והדבר הזה עשה שינוי גדול, אבל אני רואה גם דברים אחרים מאוד יפים. אני רואה את מה שקורה ביחס לצבא, שזה דברים מרגשים לראות, באמת דברים מרגשים. ואני חושבת שהקורונה הזאת בסופו של דבר עשתה פה איזה משהו... עשתה פה איזשהו ניעור גדול לציבור החרדי. אגב, הזכרת את ניו יורק, התפרסם היום בעמודיע הבוקר, ש-680 יהודים מהקהילה שם מתו מהקורונה. אני מניח שזה בלי היהודים שהם לא אורתודוקסים, ובלי הבתי אבות, וזה 680, אלה שהקהילה יודעת. נכון, גם בבריטניה. מה את אומרת על זה, דינה? זה בדיוק העניין שאתה רואה כל כך הרבה... את המבוגרים, את האנשים, באמת את חלק מהרבנים הגדולים הולכים לעולמם, זו טראומה עצומה, גדולה מאוד. צריך לומר, אני רוצה להוסיף, שזה לכל הקהילות היהודיות בעולם. אנחנו רואים את זה גם בבריטניה, וגם בצרפת, וגם במרוקו, שהקהילה היהודית, כשהחוסן החברתי של הקהילה תמיד היה היתרון שלה, פה הוא פתאום הפך להיות חיסרון, כי כל מה שהגיע מעט יותר מאוחר, השפיע כל התפילות, כל ההתאגדות הקהילתית, היוותה איזשהו באמת חיסרון גדול, והיא פגעה באותן קהילות יהודיות. והשאלה היא, okay. איפה אנחנו ביחס לעולם ומחזקים אותם? תודה, עידית, אנחנו ממשיכים הלאה. אנחנו דנים יחד עם המנהיגות של הציבור הערבי, מה הצעדים הנכונים להגן על שלום הציבור ועל בריאותו. אני חושב שוב שהציבור המוסלמי וההנהגה שלו, לא רק בארץ, בעולם, אבל גם בארץ, קיבלו החלטות לבד, מתוך אחריות והבנה של הסכנה הנרחבת. אוקיי, טוב, דיברנו על החרדים, עכשיו אנחנו מדברים על הערבים. מתברר שיש התפרצות בכל מיני יישובים ערבים בגליל היו. קצת דיברו על הנושא של הבדואים בדרום. והולכים לקראת חודש הרמדאן, שזה קצת מלחיץ את האירועים, ועכשיו צריכים לקבל החלטה. האם סוגרים את הרמדאן, בעקבות הרמדאן, יישובים ערבים, כן או לא? את תמיד מתחילה, אני לא מתחיל איתך עכשיו. בבקשה? לא, זה לא ימשיך ככה. אני אשמח להגיד שאני... כן, הדרומיים במצפה יתחילו עכשיו. יאללה, עכשיו הדרומיים, רגע, עידית, אין מה לעשות. יתרון לפריפריה. עכשיו הפריפריה. אז אני חושבת שצריך לסגור, חבל על הזמן לסגור, כי אחרת יהיה פה תשלום כבד. כמו שידעו לסגור את בני ברק, בסגר מוחלט בחג הפסח,
צריך לעשות את זה עכשיו חד משמעית ביישובים הערביים שמועדים לפורענות. הם צריכים להגיד על זה תודה, זה לא עכשיו משהו שאנחנו צריכים לחשוש לעשות אותו. זה משהו שחייבים לעשות. תראה, קודם כל ראיתי שראשי המגזר הערבי ביקשו שיסגרו. כן. ככה ראיתי איזשהו, באיזשהו מקום, לא זוכר, לא יודע מאיפה לצטט, אבל שתיים, תראה, אם עשו בהקשר של החרדים, אז אתה יודע, גם כאילו למדינה, זה לא המיעוט הראשון שהיא כאילו נוהגת כלפיו ככה, אז אין שום צידוק בעולם שלא לעשות. ויש משהו, תראה, יש חרדים שאומרים, שמעתי כל מיני כאלה שדווקא כאילו ממש מתוך המיינסטרים לגמרי, שאומרים, תקשיב, הדבר הכי טוב היה למגזר החרדי כמגזר, זה שיסגרו אותו, שיעשו את הסגר הזה בגלל תכונות, בגלל זהו עניין תרבותי וכל המאפיינים האלה, ככה נכון לא. ויש כאלה שאומרים שאת אותו היקש גם קיים כלפי החברה הערבית, ואם זה מה שנכון לעשות, אז אני בעד, ואם ככה עשו כלפי אחרים. תראי, כמו שאנחנו רואים דברים יפים בחיבור של החברה החרדית לצבא, שחיילים מסתובבים שם ומרגישים שיש פה איזה סוג של הזדמנות מהמשבר הזה, אז יכול להיות שזה גם עם הערבים. אז גילוי נאות, אני חייבת לומר שאני כן פעילה בתוך המגזר הערבי עכשיו, בכמה קבוצות מאוד גדולות של ימי קורונה, רמדאן, עם מנהיגי דת, עם מובילי דעת קהל. כן ארדן ירד לסיורים, השר דרעי שותף שם, השר נפתלי בנט, וגם חייבים לומר, משרד הבריאות שיצא כבר בהנחיות לקראת חודש הרמדאן. זה חודש כולו הרמדאן, והחג בסיומו, עיד אל פיטר. אנחנו מדברים על הקניות שנערכים אליהם, על התפילות, על הארוחות המשותפות. כל אלה חייבים לקבל הנחיות מתאימות, וכן עובדים בזה היום. כן חשוב מאוד לעשות חיבור בין מנהיגי דת, ויש כאן הזדמנות לקחת מנהיגי דת של כל הצדדים ולחבר אותם, כי הבסיס בסוף הוא משותף, הוא בסיס דתי. בנוסף, צריך לזכור שמתוך המגזר הערבי יש לנו הרבה רופאים והרבה רוקחים, יש לנו הרבה סוכני שינוי. ושוב אנחנו חוזרים לאותו משטח של קופות החולים, של האישורת שנמצאת בשטח ובקהילות. כן, דינה, למילה, משפט לסיום. כן, ממש משפט לסיום, אני חושבת שיש פה הזדמנות לבנייה של איזשהו אתוס ישראלי מסוג חדש שלא ראינו עד עכשיו, שלוקחים בו חלק בצורה אמיתית, גם החרדים וגם הערבים, שיש בו באמת איזשהו סיפור ישראלי חדש, שאותי אישית זה מאוד, אוקיי. כמובן, מאוד אוהבת לשמוע יפה, את זה. יפה, איך אומרות מלכות היופי, אינשאללה יהיה שלום, בעזרת השם. יוצאים להפסקת פרסומות ואחרי זה ממשיכים, תהיו איתנו, לא לצאת מהבית לשום מקום, ביי. ביי. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו השעה 9:28, הזמן אף כשנהנים, זה דבר מדהים. מישהו רוצה להגיד משהו לפני שממשיכים? טוב, פרסומות, היה בטוויטר, היה ציוצים. לא הסתכלתי, מצטער. נעדכן אתכם בציוצים אחרי הפסקת פרסומות הבאה. בואו נמשיך. אם המאבק פה בכיכר ייכשל, הממשלה תדע שהכל מותר לה. אם ביבי ידע שהכל מותר לו, הוא ימשיך להרוס את הדמוקרטיה, ימשיך להתעלם ממצוקת האזרחים. אם לא נעצור את הממשלה עכשיו, היא תמשיך להתעלם מהמצוקה שהיא עצמה גרמה. אוקיי, אוקיי, ואז מה קורה באותם רגעים? אני מתקשה להבין באמת איך אנשים רציניים, הסבירו לי, גדלתי להבין שהשמאל הוא הנאור, החכם, המשכיל, איך הם שומעים כאלה, כזה נאום, והם באמת כאילו, וכאילו זה סבבה להם, זאת אומרת, כאילו אומרים לעצמם, תשמע, הבנתי מה הוא רוצה, מה זה, באמת, כאילו אני כנער בן 16-17, כשלמדתי אצל ברלנד... הוא מושחת, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה. לא, אבל מה לפיד אמר? לפיד לא אמר כלום. הוא לא אומר כלום. הוא לא אומר שום דבר. מה הוא רוצה, כאילו, מה זה? מה היה האג'נדה? ואני, בדיוק אתמול הייתה לי שיחה עם חבר, שגם גדל בשובו בנים, הוא באוקראינה היום, ואמרתי לו, תשמע, כאילו, אחד הדברים שדיברנו על הקשר לברלנד, כאילו, יש כאלה שעברו את זה קשה, פחות. אני לא הבנתי אף פעם מה הוא רוצה, אף פעם מה הוא אומר, ולכן אתה יודע, זורם. קנה לפיד. כן, דינה. אני אגיד משהו, אני חושבת שראינו את זה גם בסקרים האחרונים שהיו השבוע או בשבוע שעבר, ראינו שגנץ דווקא לא, הכוח שלו לא באמת נחלש. גנץ נשאר על 20 מנדטים, 19-20 מנדטים, אחרי הפירוד ואחרי שהוא מצטרף לביבי, ואני חושבת שזה נובע מזה שרוב הציבור, מה שנקרא שמאלני בישראל, רוצה לראות ממשלת אחדות. זה מה שהוא רוצה.
ואני חושבת שיאיר לפיד לא מייצג באמת את רוב הציבור השמאלני השפוי. להפך, תקשיבי, פה הוא מתחבר להכי קיצוניים, החולצות השחורות, זה את יודעת, נשים בשחור, דגלים שחורים, חולצות שחורות, השבת השחורה, זה השחור, הכל שחור משחור. השבת השחורה לא קשורה, כן. טוב, אני אתן לעידית לדבר, אני רואה שהיא מאוד רוצה. דווקא לא, דווקא נתתי לך, דינה. בואי, בואי, תמיד יש לך מה להגיד. תראו, נכון, יש לך מה להגיד, זה נכון. האמת היא שמצילים את הדמוקרטיה, אז יש משהו יותר מעניין, יש מצילים את הדמוקרטיה של תנועת אם תרצו, בעקבות בגץ, מצילים את הדמוקרטיה מבגץ מחר. אז יכול להיות שזה יהיה באמת איזושהי הצלה משמעותית יותר. לא הצלחתי להבין באמת, כמו שארי דיבר, את האג'נדה. אני יכולה לומר... אגב, ראית את אמירם לוין, שדיבר שם בהפגנה הקודמת, הם עכשיו כל כמה ימים עושים הפגנה. הוא דיבר שהצלנו את ביבי נתניהו במבצע של היחידה בתעלה, אז אנשים צעקו, חבל שהצלתם אותו, הוא בוגד. אז אני חושבת שבעת הזאת של ימי קורונה, צריך להביא קצת יותר דברים של אחדות, של הכרת הטוב. אין להביא, זה מה שקרה. אני חושבת שעל זה יעריכו אותו יותר. אני ראיתי את אמיר... אני ראיתי... מדי פעם, אתה יודע, פשוט עושים על זה השתק. אני לא מצליח, כי כבר צמצמתי את הבטריה. אני ראיתי את אמירם לוין, ואני ראיתי היום סרטון של האבא החרדי, של הילדה זיסי, שהתפוצץ עליה רימון הלם. כן. ואז הוא אומר לה, ביידיש, תגידי אשרי את הפסוק, אשרי יושבי ביתך, עוד יעללו חסלה, ואני אתרגם למראיין מהתקשורת, ואני אתרגם, ואז היא אומרת אשרי יושבי ביתך, והוא אומר למראיין, המשטרה רעה, והם אכזרים, והם קלגסים, אמיתי לחלוטין. איפה ראית את זה? סלח את הסרטון, זה פורסם בכיכר השבת. הם שלחו מראיין, והאבא אומר לילדה, תגידי אשרי יושבי ביתך. היא אומרת את הפסוק. והיא אומרת את הפסוק, והוא מתרגם. והוא מתרגם בכלל משהו אחר. לתקשורת בדיוק, המשטרה רעה, טה-טה-טה-טה-טה. די. עכשיו, אתה אומר, תשמע, מה זה ההטרלה הזאת? מה, כאילו, אני גדלתי, תשמע, חרדים, עד כדי כך אתם מפגרים? ואז אתה רואה אמירם לוין, ואתה אומר, יש בכל מקום אותו דבר. לא, אבל אמירם לא נכון, אמירם השתיק אותה, אמר להם כאילו... זה שהוא בכלל דיבר על זה, זה שהוא בכלל הזכיר את זה, זה שהוא מכניס את זה למשוואה, זה שהוא יודע מול מי הוא עומד, הוא יודע מה הוא אומר, כשהם אמרו לו, אתה עמדת על הכיכר, או איפה שזה לא היה שם, ההשוואות הן נורא ברורות, הוא מבין מה המשחק. ממצות את עצמם. אנחנו רואים שאין הענות ציבורית רחבה לדבר הזה. יש אותם טרולים. אני חושבת שהם צריכים לקחת את הכוח שיש להם בידיים ולחפש להוסיף איתו טוב. זה מה שעם ישראל צריך היום. רק טוב, בוא נמשיך. לא, אבל ינון, השאלה היא לא זאת. המסע ומתן להרכבת הממשלה תקוע. הצוותים אמנם נועדים זה עם זה, אך נכון לשעה זו לא נרשמה התקדמות משמעותית. בכחול לבן ניסו לאיים בחוקים הפרסונליים, אך הבינו מהר שיש עתיד של לפיד לא תמהר לתמוך. אז חשבו שם על רעיון חדש, הוועדה לבחירת שופטים. אלא שמתברר שגם באקדח הזה אין ממש כדורים. אז מה נשאר לבני וגבי ושאר החברים? רק לעשות פרצופים. טוב, תראו, העסק תקוע, פה כל יום יושבים, לא מגיעים לפתרון, אני לא מבין מה נתניהו רוצה, אתה רוצה ממשלת אחדות, לא רוצה ממשלת... מה? פתאום מבין, אינון? אני יכולה להתחיל רגע? בבקשה, בבקשה, כן, בבקשה. כן, באמת, אני חושבת שהוא עשה פה משהו קצת מכוער בעיניי. באמת אני אומרת את זה, אני... ואתה יודע שאני לא ממבקר... אנחנו לא נוהגים להגיד על ראש הממשלה דברים כאלה בתוכנית פה, אבל בכל זאת, אמר, אמר, כן. אבל אתה תיתן לי להגיד את זה, לא יקרה כלום. הוא פירק, הוא השתמש... בטמבליות של גנץ, אני לא יכולה לקרוא לזה משהו אחר, והוא ידע מול מי יש לו עסק. חוסר הניסיון, תגידי. בסדר, והוא פירק להם את הצורה, ובמקום לסגור בימים האלה, עכשיו, ממשלת אחדות, אני מזכירה לכם, הוא הזיע מרוב לחץ באולפנים כשהוא ישב, וקרא לגנץ לסגור איתו כבר את הממשלה. הוא אמר, לא יהיה לא טריקים ולא שטיקים. ומה שאנחנו רואים עכשיו זה טריקים ושטיקים. אני שומע נאום של... אז אם מישהו יכול להסביר לי את זה, אני אשמח לשמוע. עידית, אני חושבת שהעניין הוא די פשוט. פשוט? רוב העם בחר... או נצלח לשמוע מה פשוט פה. רוב העם בחר ימין. רוב, באמת, הגוש הגדול של אותם מנדטים, לא חצי, יש כאן 58... יש כאן 58 מנדטים, 59 מנדטים כבר, שהם ימין. והעם בסופו של דבר לא רוצה לקבל ממשלת שמאל, אז יש כאן מלחמה בהחלט על הערכים החשובים, אם זה ריבונות, אם זה הנושא של בגץ, אז בהחלט זה דברים שהם קריטיים לימין, אז סביר להניח שראש הממשלה וגוש הימין ילחמו על זה. כן, אבל הם טוענים שמה שמעכב את העסק
זה הסיפור הפרסונלי של נתניהו. בסדר, ובסופו של דבר, נתניהו טוען שלא דובים ולא יער, והוא רוצה ממשלת אחדות. אז תראה, אני אמרתי שאני כבר אכנס לוואטסאפ בפעם הבאה להגיד שהמסע ומתן בין הצדדים יימשך, לקבל את אותה הודעה חוזרת, ככה לקראת המשך השבוע כדי לבדוק מה יתחדש. תהיה ממשלת אחדות לדעתך? מה שכן... תהיה ממשלת אחדות? הממשלה הזאת, תראה, ממשלת אחדות צריכה להיות, אבל זאת צריכה להיות ממשלת אחדות. כן, אני מאמרת שכן, אבל עם ערכים של ימין שנשמרים, בהחלט. קודם כל, סתם, בסטייפה, היא צודקת שרוב העם בחר נתניהו, כי הרי הצד השני לא באמת בחר משום סדר, אבל עזוב, זה קטנות. תראה, אני מודה, אני לא כזה מבין כאילו קצת כל כך על מה מתגוששים שם. אני רק לא שמעתי טיעונים טובים מהצד של גנץ שמסבירים לי שנתניהו מתקטנן, ואת הצד של נתניהו אני לא כל כך לא שמעתי בכלל. מה שכן אני מבין, ומה שראיתי אצל נתניהו לאורך כל הדרך, קודם כל אתה גם רואה על פי סתם שני השחקנים, אצל נתניהו הוא יודע מה הוא רוצה, הוא יודע מה התוצאות קדימה שהוא מבקש. עכשיו, אם נתניהו רוצה בסך הכל איזשהו מנגנון שרק ישמר מצב של משרד המשפטים, עם כל הכבוד, זה לא הוא, זה הציבור שבחר בו, זה חלק מהאידיאולוגיה שלו. עכשיו, אז הוא לא מחפש לסנדל את זה. הוא בסך הכל מחפש לעמוד על שלו ולתת לבני גנץ את מה שהוא רוצה. דינה, רצית מילה לסיום? אני אגיד משהו. אני חושבת שנתניהו צריך רגע להתאפס. אני לא חושבת שיהיה לו טוב ללכת לבחירות רביעיות, זה מה שאומרים לו היועצים שלו. ככל הנראה לבני גנץ לא יהיה טוב יותר, דינה. מה, בחירות רביעיות? כן? לא יהיה, גם לבני גנץ לא יהיה טוב, אבל... דווקא על פי הסקרים עכשיו, דינה, אני מזכירה לך, שבנימין נתניהו מקבל הרבה יותר. יש עוד שבועיים. תני לי רגע, את מסתכלת על סקרים, את מסתכלת על סקרים... מי צייץ? דינה, אנחנו כבר עברנו אייטם, נשמה. יוסי עבדי צייץ, עמית סגל, קיבלתי אותך, עמית נכנס בו בעל איזה ציוץ, תקשיבו, היה שם איזה שרשור ארוך, לא משנה, וזה מה שענה יוסי עבדי, שהוא היה בוחן בקורס קדצים של גלי צהל. עמית, קיבלתי אותך לגלץ, אף שהיית עיתונאי עם דעה, כי אני חסיד של פלורליזם, לכן גם הצגתי בפומבי את ערוץ 20, לאכזבתי הפכת לדובר עם דעה, אני צופה בך כדי לדעת מה נתניהו רוצה להגליף, אין לך ערך מוסף מעבר לכך, הביקורת של קור נמצאה שקרית על ידי קצין בודק, ולכן הודח. טוב, תקשיבו, אני ראיתי את זה, האמת שזה כאילו נוגע לי באיזה עצב חשוף של התקשורת של לפני 20-30 שנה, כן? איזה באסה שיש אנשים מוכשרים כמו עמית סגל, הוא ממש מתבאס, אה? של אותו מיליה, שהתקשורת הייתה שלו, הוא קיבל את עמית סגל, באמת תודה לך יוסי עבדי, מי אתה למען השם שקיבלת את עמית סגל, כן? אם לא היו מקבלים את עמית סגל, אז הייתי אומר שכולכם פשוט דמיקולו, וכמה אנשים לא קיבלו לגלי צהל בגלל שהייתה להם כיפה על הראש, כן? שעשו טובה שהם קיבלו מישהו ימני, באמת, עשו פה מאורות נפשולה. איפה הוא ואיפה עמית סגל? כמו שאני אומרת שצריכה להיות כאן בסוף ממשלת כל המוכשרים, אז גם בתקשורת, אני שמחה שאנשים כמו עמית סגל, יש להם דעה משלהם, והם לא פוחדים להגיד אותה, וגם ליחצן אותה כשצריך. ואני שמחה שיש אנשים כמו עמית סגל, וכן, לפעמים זה כואב, כשאנשים מסוימים מצליחים, ומצליחים גם יותר על המידה, ליבי איתו, אין מה לעשות. שני דברים. אחת, אמר פעם איזה פובליציסט חרדי, שמתי הוא ידע שיש השתלבות של חרדים ודתיים בתקשורת, לא כשיהיה עמית סגל אחד, אלא כשיהיה רינה מצליח דתי אחד. וזה הוא אמר בלאג. שתיים, תראה, התקשורת מנסה לשוות לעצמה וזה עולם לא אמיתי, שכאילו אנשים שם הם מלאכים, הם פועלים על פי, אין להם אידיאלים, אין להם דעה אישית, הם לא מביאים שום דבר מהבית, הם אובייקטיביים. עכשיו, ובמדד הזה של האובייקטיביות, עכשיו זה ברור לנו שהוא לא קיים. עכשיו, אני לא רוצה לדבר על, לא רוצה לדבר על הכישרון של עמית סגל, אלא על המדד האובייקטיביות. כשאני רואה את הדיווחים שלו, אין בן אדם שיותר, אם יש מישהו שהוא, הדמות שלו, הדיווחים שלו, מגיעים, עומדים באידיאלים שהם הציבו לעצמם, של איזה משהו מנותק, זה עמית סגל. פי מיליון מאילנה דיין, פי מיליון מכל האחרים שעושים שם כל יום תעמולה גסה. כל הסאגה התחילה מציוץ של יובל קרניאל, כן. שהוא דוקטור או פרופסור לתקשורת, כן, היה כן, נשיא כן. בצלאל כמדומני, ציוץ וואטבר, נורא מגיל. שהוא כתב, עמית סגל, הוא כותב מוכשר, תודה באמת, וחד, אבל כבר זמן מה שאינו עיתונאי, ואסור שימשיך להיות הפרשן המוביל של חדשות 12. זה מוביל לפגיעה קשה באמון הציבור בעצמות, והיא כלות של התקשורת ושל שידורי קשת. לא, תסבירי לי מה אני לא מבין פה דינה. מה לעשות, יש חזית ומלחמה בתקשורת. מערכת שלמה שהיא שמאל, אולפנים שלמים שהם שמאל, קמפיין שלם של עשרות שנים נגד נתניהו, ומה מפריע להם ומי לא בסדר? עמית סגל!
אני חושבת שבהיבט הזה יש באמת במה שאתם אומרים, ועד שאנחנו לא נראה באמת איזשהו איזון באולפנים של של המיינסטרים של התקשורת הישראלית, אנחנו עדיין בבעיה. לא רק שלא אהבתי את הדיבור הזה של שואסמו, צריך להבין שבאמת זה גם מנותק מכל הקשר מציאותי, כי באמת אני גם כואב לי שאני רואה את ה... אתה יודע, הייתי רוצה לראות יותר נשים עם כיסוי ראש, הייתי רוצה לראות כתב... יש את סיוון. יש לנו איזה כמה. תראו, אני חושבת שיש חזית ומלחמה בתקשורת. יש ימין ושמאל גם בתקשורת, ועמית סגל חוטף ומחטיף. לא רק. הכי מדהים, אבל ינון, זה... הכל בסדר. בסוף דברים טובים קורים מההתנהגות הברוטלית של השמאל, כי הוא זרק את עמית סגל לביצה, והוא הכריח אותו כאילו להיות בצד, וטוב מאוד, ועכשיו עמית סגל מחזיר ונותן בראש. ברשותכם, אני מסוגר את האירוע הזה לפרסומות, וחוזרים אחר כך. להתעדכן מה קורה בטוויטר, בבקשה. טוב, קודם כל תודה שחזרתם אלינו, אנחנו מעריכים את זה, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. קצת תגובות, צ'ירו כותב, דינה, אנחנו כבר עברנו אייטם נשמה, משפט השנה בתקשורת הישראלית, זה כל היופי בערוץ 20, ינון אתה תותח, מגיע לך מנה פלאפל. נכון, מגיע לי מנה פלאפל. בן אדם פה רוצה פלאפל, משתגע, תחינה, חריף, אמבה, כל נוזל לחיי. אין פה לקנות. מה ביקשתי? מה ביקשתי? כל אם יש משהו ש... כולה פלאפל. פלאפל. לא היה איזה ליצן בשמאל שצייץ חבל שאין לאף פלאפליה אח בממשלה? נו, בסדר, בסדר. יש לציפי חוטובלי, שהיא רצתה להקל על הפלאפליות, ואמרו שזה בגלל אבא שלה. אז אחרי זה בסוף, כשרואים את הבעלי פלאפל בוכים וקורסים, אז נזכרו, כשהיא רצתה לדאוג לזה, אז אמרו זה בגלל אבא שלה. עזוב, נו, סטיגר את המייסה. אבא שלה זה בכלל מעשייה, זה לא פלאפל. יאללה, בוא נמשיך הלאה. כן, יש תמונה של זה, אנחנו מדברים פה על אנטישמיות עכשיו. על מה אנחנו מדברים? כן, אפשר לראות את זה בבקשה, זה בסדר? קונטרול, אל דליט, אפשר? זה מגיע? רבותיי, יום השואה מתקרב. אבא אחרי אל דליט. אירוע של אנטישמיות בבית מדרש בכפר סבא. טוב, מה נגיד? שאנחנו מתנגדים לאנטישמיות? אני מתנגד לאנטישמיות. בוודאי שאנחנו מתנגדים לאנטישמיות, אבל אנחנו חושבים שדוגמה אישית היא חשובה. תראו, מנהיגי ציבור, כשליברמן, וצריך להגיד את האמת, וגם יאיר לפיד, כל הזמן יורדים על היהדות וגם מגנים אותה כמנהיגי ציבור במדינה דמוקרטית. אתה יודע, דברים יכולים להידרדר ובסוף להגיע לידי צנאה ברחוב. מה שקרה פה עם החרדים בתקופה האחרונה. נכון, ותדעו לכם שלכן באמת נרתמים עכשיו, מבעוד מועד, גם לטובת המגזר הערבי, כי מבינים שהנושאים האלה הם נושאים קריטיים של גילויי אנטישמיות, כלפי מגזרים גם, שזה דבר שהוא נוראי בסופו של דבר. וכאן המנהיגים שלנו צריכים לקחת את האחריות. כן, ולפעמים גם כשמסתכלים על כל כן, מיני תוכניות סאטירה שהן קצת עוברות את הדבר. אני מקווה, אני באיזשהו מקום ממש מתפללת שהעידן הזה של ליברמן סלש לפיד הוא מאחורינו, כי זה אחד העידנים היותר מכוערים בהיסטוריה של מדינת ישראל, של לקחת באמת ולהקצין רגשות ושנאה פנימית שאין לה אח ורע. אבל את חושבת שצלבי קרס כאלה על בית מדרש בכפר סבא זה תוצאה של הסתה של לפיד וליברמן? אני חד משמעית, אני אומרת לך, הדברים האלה הם קורים יום יום, ואתה רואה אותם במה שנקרא מעוזי החילוניות הישראלית, פשוט שנאה, שהיא שנאה דרך אגב, היא אותה שנאה שיש לחרדים, יש גם לערבים, כי זו שנאה כלפי כל מה שהוא טיפה שונה ממך. כלפי כל מה שלא נראה כמוך. זה לא בדיוק אותו דבר. השנאה לחרדים זה שנאה עצמית. זה שנאה למה שאני, למה שהייתי. הוא אותו אנטישמיות. כן, זה טיפה שונה. כן, ארי. כאילו, טוב, הם כבר נתנו פה פרשנות וזה. אני, כאילו, אני סתם מסתכל על זה כי, כאילו, זה לא מעשה קונדס, זה יותר חמור כמובן והכל, אבל כאילו, זה מסוג הדברים שגם כאילו קצת העצמת האירוע נותנת לזה איזשהו משהו שהוא מעבר לפרופורציה שלו. צריך לטפל בחומרה ולתפוס, להשקיע גם קצת יותר משאבים בלתפוס את האנשים, את העבריינים וזה. אוקיי, בואו נסכם שאנחנו רואים את העניין בחומרה ואנחנו מבקשים לטפל בנושא הזה בהקדם. תודה, בואו נמשיך. תלמידים והורים יקרים, אמנם הילדים בבית, אבל שגרת הלימודים שלהם נמשכת. לשם כך, משרד החינוך מפעיל מערך מקוון ללמידה מרחוק, הכולל מרחב כיתתי דיגיטלי.
במרחב הכיתתי הדיגיטלי תמצאו משימות למידה והעשרה, וכן יוכלו התלמידים לקיים מפגש כיתתי בשיחת וידאו שמסייע לתלמידים לפתח כישורים של עבודת צוות וגיבוש כיתתי. טוב, אצלי בבית התחילו ללמוד מרחוק היום. הגדולים זה היה להם בסבבה, בקטנה הם אומרים שזה כאילו לימודים, זה איזה סוג של חוויה כזאת, אני לא הבנתי בדיוק מה. לקטן בכיתה ב' זה כבר היה יותר קשה, עם כל המסכים האלה והריכוז וכל הסיפור הזה. לא, ככה אשתי אומרת, אני לא הייתי בבית, אני עובד בבוקר, אבל הבנתי שזה לא היה קל. בבקשה, גבירתי עידית סילמן, מה דעתך? אז תראו, אני חייבת להגיד שמה שלא עובד בשגרה, אז קל וחומר בחירום זה הרבה יותר קשה להפעיל אותו. למידה מרחוק, מסתבר שזה מטריה שצריך ללמוד אותה, וצריך ללמוד איך עושים אותה ואי אפשר להנחית אותה. האמת, יש לי חברה מקסימה מרחובות, שמה אביטל, ואני מפרגנת לה עכשיו, שאתמול בלילה כבר רגל. צילמה לנו, לא, אביטל בק, שכבר בשעה מאוחרת צילמה לנו את סדרת המחשבים והלפטופים והניידים לכל אחד מששת ילדיה היקרים. האמת שזה הערכות, אבל צריך לזכור שכל הערכות הזו, אני מסתכלת על הנקודה היותר חשובה בחברה, כי כאן אנחנו נמדדים, זה על האוכלוסיות החלשות של אין להם, וגם לא יכולות להרשות לעצמם, לא לפטופים, ולא מחשבים, ולא מחשבים ניידים, וכל מה שיש להם זה אולי מקלט טלוויזיה בבית. ואני אומרת, חברים, חברה, חברה טובה וחברה מתוקנת נמדדת ביחס שלה לחלש, ובעיקר בזמן משבר. כן, ואני דינה. אשמח לתרום את כל שעות הלמידה המקוונת של ילדיי לטובת למידה מקוונת אישית של אחד אל אחד של אותן מורות שלי עם הילדים שבאמת זקוקים לא וצריכים את זה. לא הבנתי, מה תורמת? אחד על אחד עם אוכלוסיות חלשות, כן? כן, דינה. זה מאוד מכעיס, כי בעצם הדבר הזה הולך להגדיל פערים. אני מקווה שהוא לא יישאר איתנו לזמן ארוך בלי בנייה של תשתיות, כי כמו שעידית אמרה ביושר רב, מדובר פה על הרבה הרבה ילדים בישראל שאין להם את היכולת הטכנית להתחבר ללמידה מרחוק. וצריך לומר שמשרד החינוך עושה מה שהוא יכול בנושא הזה, ובאמת כל הכבוד לו, כי הם משתדלים, אבל זה קשה, נכון? אבל אין תשתיות, אז את רואה את כל הילדים המאוד מאוד מסודרים וכולי, שההורים וכל הסדר יום מאוד מסודר. את צודקת. ומי נותר מרחוק מאחור שוב? אז הדבר הזה לא רק שהוא לא הוגן, אני לא יודעת מה להגיד על זה, אני שומעת את הדיבור הזה של משרד החינוך ואני מתחרפנת מזה, באמת, כאילו, שוב, זה כל פעם אותו סיפור, פשוט כל פעם אותו סיפור. לא, ואין למערכת שום פתרון לאנשים שאין להם מספיק מכשירים בבית, כאילו זהו. לא, צריך להיות הוגנים. זה עכשיו קרה. צריך להיות הוגנים ולהגיד שמשרד החינוך עובד קשה מאוד כדי לייצר גם מחשבים וגם מבנה למי שאין. אבל כמובן שהחוסר הוא הרבה יותר גדול וצריך להשלים פערים. כן, נותנים את האופציה הזאת ללמידה מרחוק. גם שר החינוך יצא היום עם אמירה שזה לא מחייב את כולם ופרי לגמרי. מצד שני, אין ספק, זה יותר מורכב. אני אשמח שילדיי ימשיכו בשגרת יומם, יחזרו ללמידה ביחד עם בית הספר. למה? שילמדו קצת, למה לא? שילמדו קצת בחופש. הם לומדים גם לעצמם, זה בסדר, זה בסדר. קצת נותן תחושה שהם עושים משהו חיובי. הם לומדים, הכל טוב. לא יודע איך להגיד את זה, אבל השירים נהנים יותר גם בזמן שהם נמצאים בבית. הבית שלהם יותר גדול, יש יותר משאבים. רגע, שנייה, ומשרד החינוך פעם ראשונה נקלע לאירוע כזה, ועכשיו מוצא את עצמו לראשונה, מוצא פתרונות. עכשיו, רגע, אנחנו מבינים, אני מבין את הצעקה שלה, שבשם המצוקה, אני גם בא משם, אבל רגע, שנייה אחת, גם צריך לחשוב בהיגיון, והאירוע הזה עכשיו קרה, וצריך לדעת להתמודד איתו, ויווצרו פערים, יש תמיד פערים, והשאלה היא, צריך למצוא תוכנית, כמו שעידית אמרה, משהו ספציפי, לפתרון לאלה שאין להם, לא יודע, צריך להגדיר את הקריטריונים. טוב, הגענו למיציאץ. מיציאץ. מיציאץ. עמית סגל, עוד פעם עמית סגל, מה יהיה? מפנק אתכם בדיון המצולם בבגץ נגד אדלשטיין, דיון מרתק הרבה יותר מכפי שהשתקף בפרוטוקול, והזדמנות נדירה מאוד לראות איך עושים את הנקניקיות, כשהשופטים והנוכחים לא חושבים שההקלטה תצא. טוב, הוא חיבר פה איזה לינק לסרטון, את מכירה את הסיפור הזה? רגע, לא, הוא העלה לינק, וכנראה ששמעו שם את השופטים, אני לא ראיתי את זה, לא הספקתי לראות את הסרטון, ראית? למה השופטים הורידו אותם מהרשת? אבל למה? מה היה שם? זה היה כנראה פיילוט, אם הבנתי נכון, כי זה כאילו, זה מצלמות מקצועיות. זה היה פיילוט במסגרת מה שהם עשו, שאתה יודע, הצלמים, הבמאים, רצו כנראה להתחיל לקחת זוויות וכדומה. השופטים... לא, אבל מה ראו שכל כך הטריד את המשפט? ראו דיון של שעה ו-40 דקות, כולל כאילו הלפני וזה.
עכשיו, בדיון הזה, אני לא חושב שהסתודדויות, כמו ש... תראה, אנחנו רואים את מלצר פעם ראשונה, ואנחנו שומעים איך הוא מדבר, ופתאום אנחנו מופתעים, כי אנחנו חשבנו ששופט הוא קצת כמו אלוהים. ואז אנחנו שומעים את מלצר בדיון אחר, שהוא יודע שזה מצולם, מנסה לסדר לאחד החברים שלו לשעבר תפקיד בוועדה ממשלתית שתפקח על האיכוני שבק, whatever, מה שזה לא היה. עכשיו, ככה זה מתנהל כל הזמן. הם שם לא, הם לא חשבו שזה מצולם. כנראה, כמו שעמית סגל כותב, הם עשו קצת, דיברו קצת פחות מעונב, והם לא רוצים שזה יצא החוצה, הם לא רגילים לזה, אור השמש. אני חושבת שזה הפוך אבל מזה, ינון. כן. אתה שומע? ברור. אני חושבת שדווקא זה מוציא אותם קצת אנושיים, וזה, אני חושבת, מהלך יחצני די חכם שהם עשו בשלב הזה. כי באמת, מכל עבר אתה שומע את חוסר האמון במערכת המשפט הישראלית. זה אמור לקרות לפני 16 שנה. נכון, ארי, נכון. זה נכון, אבל... אבל אני חושבת כאילו שכרגע, בזמן הזה, זה איזה סוג של מלחמת שוחות שהם עושים על דעת הקהל הישראלית, כן? כי אנחנו רואים מערכת משפט מאוד פוליטית שצריכה להגן על השם שלה, על ה... ולהפוך להיות קצת יותר חברמנית ופתוחה. אוקיי, מהלך, תראו, אנחנו עוברים ליאללה טקטק. דינה, את אחרונה, ארי, אתה ראשון, עידית, את שנייה. בסדר? לא, עידית, את ראשונה, ארי שני, דינה שלישית. איך הגענו אליי עוד קדימה. פעם ראשונה? מתחילים? התחלנו, אז תראו, חברים יקרים, נכון שמערכת הבריאות היום מפנה משאבים ומשאבים רבים לטיפול בנגיף הקורונה. אבל צריך לזכור שיש כאן עוד הרבה אנשים שיכלו, וככל הנראה תהיה השפעה עתידית גם על חולי וגם על תמותה עקיפה כתוצאה מחוסר טיפול. חוסר טיפול כי אולי יש באמת מרכזים שסגורים, בתי חולים שצמצמו פעילות, וגם אנשים שחוששים. אז מה שיש לי להגיד לכם, בכל חשש, לכו להיבדק. אל תוותרו על הבריאות שלכם, זה חשוב מדי. בימים האחרונים אנחנו כולנו פוגשים את בחירי האוצר על המרקעים, אבל יש אחד שקצת נעלם. הוא נולד במעברה לאבא שעלה מעיראק, צנוע, נעים, סבר וחריג בנוף הציבורי. הוא חשב, החשב הכללי של האוצר, ואבל, והוא גם תקוות העצמאים וכמה לפסוסים, כי אם יש משהו במשרד האוצר, אם יש מישהו שבדי-אן-איי שלו קצת יכול להיות תקוות העצמאים מכל מה שככה מתגבש כרגע, זה רוני חזקיהו. כן, דינוש. אני רוצה לדבר על כמובן המצב המאוד מאוד קשה שמתרחש לנגד עינינו. אני גם מעריכה שאנחנו הולכים לקראת פיצוץ די גדול בימים הקרובים, ומחאה מאוד מאוד גדולה ומאוד עממית, ואני קוראת לראש הממשלה שלנו רגע להתעורר לפני שהדברים יוצאים מכלל שליטה, ולתת מענה מהיר להמון אנשים שמסתובבים היום במדינת ישראל בלי הכנסה בכלל. ככה לקטוע את דינה, לא יפה, לא יפה קונטרול. לא נורא, נראה כולם. טוב, רבותיי, תם זמננו. תודה שהייתם איתנו. תודה לעידית צילמן, תודה לארי גלר, תודה לדינה דיין. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו, אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אנחנו נהיה פה גם מחר ב9. בעצם לא, מחר זה ערב יום השואה, לא נהיה פה מחר ב9. שיהיה לכם המשך ערב מקסים. ביי, דש, תהיו בקשר, להתראות. ביי. יאללה, תמונה יפה.